8, 7, 6, 4, 2, 1, טווינקלינג! פסטיבל הכדורים הפורחים של יוטבתה, חוויה בלתי נשכחת. עבודה מאוד קשה, השטח לא פשוט, מתמודדים עם הרבה בעיות טכניות. כמו שאמרתי, אנחנו ממציאים את התורה מחדש לכל הנושא הזה של פסטיבל של כדורים פורחים בארץ. הוא לא נעשה עד היום בסדר גודל כזה בארץ. יש פה זהות בין המקום, בין האזור, בין חוויית החופש, בין הטבעיות, דבר ללב של המון אנשים. יש פה המון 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 רגשות שעובדים לטובת המותג שלנו. היה מדהים, זוכרים לדעתי לכל החיים. קשה, אבל היה שווה כל רגע מדהים. וואו, זה מדהים. נהדר. שווה כל רגע. חוויה של פעם בחיים. מדהים. מאוד, מדהים, פשוט מדהים. היה פשוט מדהים. רגע של התעלות אדירה. האירוע הזה מראה שמותג יוטבתה הוא הרבה מעבר למה שאנחנו יודעים. הרבה מעבר לשוקו, הרבה מעבר לחלב. פשוט מבחינת יוטבתה, השמיים זה הגבול, אבל אנחנו ממריאים כל כך גבוה ונמשיך להמריא, והוכחנו את זה בימים האחרונים. יוטבתה הוא פשוט מותג שכיף להתרומם איתו.